ברוכים הבאים להרצליה 2023. ככה נראה התור, תשימו לב. אבל חברים, כל הכבוד לך. זה די מטורף, אבל תראו רק את חיים, שימו לב. אנחנו הולכים עכשיו את כל התור של אנשים שמחכים, ואם אתם חושבים שהדבר הזה הוא במקרה, הוא לא במקרה. רוצים שאנשים יעמדו בתור, ואנשים לא מבטרים, מדהימים. עומדים פה אנשים כבר 4, 5, ו-6 שעות בתור, והתור לא זז. אבל אני רואה את התורים, ואני חייב להגיד, כל אחד ואחת מכם גיבורי ישראל. לא להתייאש, כמה שעות שזה לא יהיה. הם חושבים שהם ייצרו תורים, הם ייאשו אותנו, אבל אתם ואתן הגיבורים והגיבורות של הדמוקרטיה. אתם הגיבורים של היום הזה. אתם הגיבורים, ועמידתכם פה אתם הגיבורים. תחשבו על סרביה, תחשבו על פולניה, תחשבו על הונגריה, בעמידה שלכם פה בשמש. אתם סמל לגבורה של עם ישראל ביום הזה. אל תוותרו, היו נחושים,